אני רוצה לספר לכם טיפה על איך מודדים התנהגות ואיך מודדים מדדים מוחיים בבני אדם. נכון, הניסיון הוא כל הזמן לקשור את זה למקום היותר קליני, הרלוונטי, הטיפולי, וגם כשאתם חושבים על הגנטיקה והמנגנונים הביולוגיים, בסופו של דבר, אם מזהים ילד, ואנחנו באמת מזהים במרכז, 20% מהילדים שנמצאים היום במאגר הגנטי של המרכז, יש להם שינויים גנטיים מאוד ברורים, ובעצם גל ועידן מחזירים למשפחות את התשובות, שזה גם מאוד עוזר בתכנון משפחה, אבל זה גם מלמד אותנו על ילדים ספציפיים במאגר, שיש להם בעיה גנטית או מנגנון ביולוגי מסוים, שכבר אפשר להתחיל לדבר עליו. וצריך לקשור את הידע הזה, למצב, לסימפטומים ההתנהגותיים, ואני רוצה לספר לכם טיפה איך בודקים את זה, אתם תשמעו הרצאה יותר מעמיקה על זה מפרופסור דיצה צחור אחרי הפסקה, ולכן אני יכול לקצר. אני רק אתן לכם רשימה של אופציות, אני אספר טיפה על כל אחת. אז האופציה הראשונה שאני מנחש שרבים ממכם אולי נתקלתם בה כבר בעבר, זה שימוש בשאלונים. אנחנו מאוד אוהבים להשתמש בשאלונים, לשאול את ההורים ואת הבוגרים על הספקטרום, על מגוון רחב של יכולות התנהגותיות וסימפטומים שונים, החל מרגישות סנסורית ויכולות שפה ועוד מגוון נושאים. אני הכנסתי כאן דוגמה, בעצם כל השאלונים עובדים לפי אותו העיקרון שבהם יש שאלות, והקושי הגדול הוא להחליט מהם השאלות הכי מתאימות, ועל כל אחת מהשאלות האלה, זה כמו מבחן אמריקאי, יש איזשהו דירוג, או מקל עד קשה, או מידת הדחיפות, פה אתם רואים שההורים מתבקשים למלא את מידת הדחיפות של בעיות שינה, כמו עד כמה הילד מתעורר בלילה, ואז לוקחים את השאלות האלה, לכל שאלה יש את הציון שלה, וסוכמים אותה ומקבלים איזשהו מדד כמותי, שמאפשר להשוות לאוכלוסייה הכללית. זה נקרא לתקף שאלון. אז שאלון מתוקף זה שאלון שיודעים מה התשובות במאות או אלפי ילדים באוכלוסייה הכללית, ואז אפשר להשוות ילד ספציפי או אינדיבידואל ספציפי לאוכלוסייה הזאת, ולהגיד האם התשובות הן יוצאות דופן לכאן או לכאן. יש כמה בעיות כמובן עם זה. בעיה אחת זה שהדיווחים הם סובייקטיביים, הרבה פעמים הורים ואנשים רוצים לחשוב שהמצב יותר טוב, או שהוא יותר גרוע, או שהם מאוד חרדתיים, זה הולך לכל הכיוונים. הרגישות היא נמוכה, קשה לנו הרבה פעמים להבדיל בין הבדלים קטנים בדיווחים האלה, ומדווחים לא תמיד יודעים את התשובות, ההורים לא תמיד יודעים כמה פעמים הילד יתעורר בלילה, כי אם טוב להם הם ישנים טוב. אבל מה שכן, אפשר להפעיל את הכלי הזה על המון המון אנשים, זה מאוד קל, ולכן מאוד אוהבים אותו. אפשר גם באינטרנט היום לאסוף, כן, אלפי תשובות על שאלונים, וזה מאוד נפוץ. אופציה אחרת זה לעבוד ישירות עם הילד. אתם תשמעו הרבה מפרופסור צחור על המבחנים הסטנדרטיים שמשתמשים בהם בתהליך האבחון. אני רק אגיד שגם כאן יש את הנורמות, עושים את המבחנים האלה על קבוצות גדולות של ילדים בשביל לדעת מה הנורמות באוכלוסייה. זה הכי בולט למשל במבחן IQ, אני מניח שרובכם יודעים שה-IQ של 100 זה הממוצע של האוכלוסייה, ואז הציונים מתפלגים מסביב לציון הזה. הבעיה הגדולה עם המבחנים האלה שהם יקרים, צריך לבוא לקליניקה בשביל לעשות אותם, קשה לעשות אותם על אוכלוסיות גדולות. במרכז אנחנו, אחד הדברים המאוד מוצלחים שעשינו זה שהכנסנו חלק מהמבחנים הסטנדרטיים האלה למסגרות הקליניות, ותשמעו עוד בהמשך על החשיבות של למה צריך לעשות את זה. אופציה אחרת זה מחקרי תצפית, שזה ללכת לגנים ולבתים ולנסות להבין שם איך הילדים מתנהגים. יש לזה את היתרון שזה יותר אקולוגי, כי בעצם אוטיזם זה לא מוגדר כבעיה של התקשורת בין הילד לקלינאי מרפאה, נכון? זה לא באמת מה שמעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה איך הוא באינטראקציה עם ילדים אחרים בגן, ואז אפשר לצלם את האינטראקציה, אפשר ללכת ולהיות שם, ועוד הפעם לתת ציונים להתנהגות, לספור את כמות הפעמים שהילד דיבר, לספור את כמות הפעמים שהילד פנה לילדים אחרים. כמובן מאוד יקר, תלוי באמינות של הבודק.
ועכשיו אני אכנס לכם טיפה למשהו שהוא יותר בזווית המחקרית, שקצת פחות נפוץ במערכות הקליניות, וזה שימוש ביותר במבחנים ממוחשבים ובטכנולוגיות, שזאת נקודה שאני חושב שיש לה הרבה הזדמנות, ויש מה להיות אופטימיים לגביה. יש מבחנים שכבר נמצאים בעצם בשימוש קליני, שבהם הבן אדם הוא באינטראקציה עם מחשב. אני אגיד לכם רק על הדוגמה הזאת של מבחן טובה, שאולי שמעתם, זה קשור לאבחון של בעיות קשב וריכוז, מבחן נורא משעמם, יושבים, רואים את הגירוי הזה, צריך ללחוץ על מקש, רואים את הגירוי הזה, אסור ללחוץ על מקש. וזה איטי ולוקח הרבה זמן. לאנשים עם בעיות קשב וריכוז יש בעיה לדייק, כי זה משעמם ומעצבן, נכון? היכולת דיוק כאן וזמני התגובה מלמדים הרבה על סימפטומים שיש על זה גם קצת ויכוחים, אבל שאולי מלמדים על היכולות קשב וריכוז של בן אדם. ויש עוד מבחנים שבהם יש משימות אחרות רלוונטיות. אתם בוודאי מנחשים ישר שזה רלוונטי לחלק מהאנשים על הספקטרום, וכמובן לא לכולם. זה דורש לא רק יכולת לעבוד מול המחשב, זה דורש גם רצון. צריך מוטיבציה להצליח במבחנים האלה, אחר אם אין לה נבדק מוטיבציה, אז זה בלתי אפשרי. יש כמה פיתוחים טכנולוגיים חדשים שהם מאוד מעניינים, בדיוק בגלל ההקשר הזה שהם פחות תלויים במוטיבציה. ואני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות. הדוגמה המובילה היום זה הסיפור של מעקב תנועות עיניים. וכולנו, כן, באובססיה עם מסכים בימים אלה, וגם הילדים שלנו באובססיות עם מסכים, אנחנו מאוד אוהבים לראות טלוויזיה, וזה נותן לנו הזדמנות, אנחנו יכולים למדוד איך הילדים מסתכלים על סרטים ובעיקר על מידע חברתי שמופיע בסרטים האלה. אז כאן אתם רואים ילד במרכז שלנו, בחדר, במעבדת אי-טרקינג, הוא יושב, זה ילד צעיר, בן 3, יושב על כיסא כמו באוטו, עם ככה נשען אחורה, ויש לו כאן את המסך, שאנחנו מראים לו כל מיני סרטים שהוא אוהב, ובין היתר אתם תראו עכשיו סרטון של כל המשפחה שלי, שזה כולם משתתפים במחקר, אי אפשר לברח, ומה שאתם רואים כאן, זה את שתי הבנות, אני רוצה לעצור את זה שנייה, טוב, כל נקודה ירוקה כאן מייצגת ילד אחד עם אוטיזם שמסתכל על הסרט הזה. ובעצם המיקומים של הנקודות הירוקות אומר לכם בכל תמונה בסרט לאן הילד יסתכל. אתם בעצם רואים כאן מה עניין את הילדים בתמונות האלה בזמן שהם צפו בסרטון. בסוף הסרטון אתם תגידו לי מי בעל הבית אצלנו. יפה מאוד. אז למה הסרטון הזה מעניין? זה, נכון, זאת אינטראקציה חברתית יומיומית, שכמובן אף פעם לא קורית אצלנו בבית, והשאלה איפה, יש פה המון מידע חברתי, נכון? הייתה פה אינטראקציה מאוד, גם עם הרבה רגש ואמוציות. המידע החברתי, איפה הוא נמצא ברובו בפנים, נכון? אנחנו, כשיש אנשים בחדר, אנחנו נדבקים לפנים שלהם, ובמיוחד לאזור של העיניים דרך אגב. כי שם נמצאים כל הרמזים על האם הבן אדם הזה אוהב אותי, לא אוהב אותי, כועס עליי, רוצה ממני משהו. אוקיי, אז אנחנו מתוכנתים להסתכל על פנים, ומה שאנחנו, ניתוח בסיסי שאנחנו יכולים למשל לעשות עם מידע כזה, זה לבדוק את אחוזי הזמן שבהם כל ילד יסתכל על פנים במהלך הסרטון, סרטון קצר, דקה וחצי. ואתם רואים כאן שילדים שונים אחד מהשני, יש גם התפלגות, אבל מה שבולט הוא שחלק מהילדים עם אוטיזם מסתכלים על הפנים מעט. וזה יכול להעיד על זה שהם לא נמשכים בצורה אולי ספונטנית להסתכל על הפנים. אתם יכולים לראות שגם יש כמה ילדי ביקורת שזה המצב. אבל יש כאן סממן שאפשר למדוד אותו, והיופי כאן הוא שזו מדידה טכנולוגית שלא דורשת עזרה מאף אחד, היא בוודאי מדויקת, כי המחשב עושה אותו הדבר לכולם, ואפשר לעשות אותה, לא חייבים לבוא לקליניקה עקרונית, היה אפשר גם למדוד את הדברים האלה אולי בבית, או בכל מיני סיטואציות אחרות. ולכן זאת טכנולוגיה מאוד מעניינת. אני אציג לכם עוד שתי דוגמאות של טכנולוגיות אחרות, ואז נדבר טיפונת על מוח. פה אתם רואים תוכנה שמזהה רגשות על סמך צילומי וידאו של פנים של ילד.
זאת שוב הבת הקטנה. אתם רואים כאן את כמות השמחה שהיא מביעה בחלקים שונים של הסרט, ועד כמה היא קשובה. אפשר להוציא פה עוד מידע מסוגים שונים. אתם רואים כשיש שם שמחה, אז היא באמת מחייכת. והיום אפשר לעשות זיהוי רגשות אוטומטי על ידי מחשבים, או לפחות הבעות פנים, זיהוי הבעה. עוד דברים שבראייה ממוחשבת אפשר לעשות היום זה לזהות את מנח הגוף ואת כל התנועות שאנחנו עושים, גם מסרטי וידאו. עכשיו תדמיינו ילדים שאולי עושים תנועות סטריאוטיפיות, מנפנפים ידיים, עושים ניעות קדימה אחורה. אפשר לזהות את כיוון המבט של הילדים. יש פה המון אינפורמציה מאוד מעניינת. דרך אגב, מערכות הביטחון משתמשות בזה בשוטף בשביל לדעת מה קורה בנמלי תעופה ומי הולך להתחיל להתנהג מוזר שם, ואפשר לנצל את אותם הטכנולוגיות גם למטרות האלה. אוקיי, אני הולך לקפוץ פה על הרבה דברים. אני רק אגיד לכם שיש הרבה ממצאים באוטיזם. אתם רואים פה את ההטרוגניות הגדולה בהבדלים ההתנהגותיים על פני ילדים שונים. אחוזים גדולים מהילדים יש בעיות קוגניטיביות, פעם היה את זה לכולם, זה חלק מההבדל בין, בדרך שבה אנחנו מגדירים אוטיזם היום ללעומת לפני 30 שנה. אני לא אכנס לכל הפרטים האלה, אני רק אגיד לכם שמה שנורא מעניין אותנו זה הקשר בין הסימפטומים האלה. למשל, עכשיו אנחנו מוצאים קשרים אדוקים בין בעיות שינה לרגישות סנסורית, שזה נשמע אולי מובן מאליו שאנשים עם רגישות סנסורית יהיה להם בעיות שינה, אבל אף אחד לא יסתכל על זה, וגם אף אחד, כי הטיפול בנושאים האלה הוא בחיתולים. ובזאת אנחנו נעזוב את ההתנהגות, ואני אגיד לכם רק בשתי דקות על מחקרי מוח, שזה נושא שאפשר לדבר עליו שעה שלמה. כולם בהתלהבות אדירה היום ממדעי המוח, נכון? זה אחת החזיתות הכי סקסיות שיש היום במדע, לנסות להבין איך המבנה המוחי והפעילות המוחית קשורים להתנהגות שלנו וליכולות שלנו. ויש שיטות מאלפות ותמונות יפהפיות שאפשר לייצר היום בעקבות סריקות MRI על מבנה המוח והכישורים בין חלקים שונים של המוח. פה אתם רואים סיבים שמחברים בין המספרות, בין שני חצאי המוח. אנחנו יכולים לעשות היום המון דברים מאוד מאוד מלהיבים עם ראייה ממוחשבת שמסתכלת על התמונות שיוצאות מהסריקות האלה. בדיוק כמו שאפשר לזהות סוגים של התנהגות, אפשר לזהות אוטומטית חלקים של המוח ולמדוד את הנפח שלהם ואת פני השטח ו... מדדים מאוד מאוד מעניינים מדעית. אבל בפועל, כשאנחנו מסתכלים על הקשר עם התנהגויות ספציפיות ולמשל עם אוטיזם, כמו שהתמונה היא מסובכת בגנטיקה וכמו שהיא מסובכת בהתנהגות ויש הרבה הטרוגניות שם, ככה יש גם הרבה שונות והטרוגניות במדדים של סריקות המוח של ילדים עם אוטיזם. ופה אני מראה לכם רק דוגמה אחת של הממצא שאולי יצא לחלקכם לשמוע עליו, שעשו ממנו המון רעש, שזה הנושא של גודל הראש. בסדר? אז יש שיח ער על כך שאולי ילדים שמפתחים אוטיזם, שהיקף הראש שלהם ושנפח המוח שלהם גדול יותר בתחילת הדרך. מדברים על זה במונחים של גדילת מוח מואצת. גם רואים את זה בחלק מהמודלים של העכברים עם הבעיות הגנטיות שחווה דיברה עליהם. עכשיו, חשוב נורא להבין שההבדלים האלה הם הבדלים בין קבוצות. ומה שאתם רואים כאן זה את אחד המחקרים שעשה הכי הרבה רעש בנושא, מחקר שפורסם בנייצ'ר, בעיתון המדעי הכי טוב בעולם. אתם רואים באדום את קבוצת האוטיזם ובכחול את קבוצת הביקורת. אתם רואים שבאמת יש פה הבדל, הקו האדום הוא יותר גדול, זה יותר גבוה, זה אומר שהנפח יותר גדול בחודשים 15 עד 20, בשנה השנייה של החיים. אבל תשימו לב לשונות האדירה שיש בין אינדיבידואלים. כל קו דקן זה ילד אחר. ואתם רואים שמתוך הבדלים קטנים כאלה בין קבוצות, אפילו שיהיו סיגניפיקנטיים ויעמדו בכל המבחנים הסטטיסטיים, מאוד קשה להוציא ממצבים כאלה מדדים שהם מעניינים קלינית. זה לא יעזור הסיכוי שזה יעזור לדיאגנוזה הוא מאוד קטן. ובאמת כשאנחנו מסתכלים על היקפי ראש בארץ, מנתונים של טיפת חלב, אנחנו לא מוצאים הבדלים. זה מה שאתם רואים פה בצד ימין. יש עוד הרבה השערות על כל מיני מדדים מוחיים שאפשר להסתכל עליהם, ריבוי בנוזל תוך מוחי, האופי שבו המספרות מחוברות וכו'.
חשוב לי להגיד לכם שבכל התחומים האלה הנושא עדיין נמצא ברמה של השערות, לא מוצאים איזשהו פתרון גורף, ואני חושב שזה אולי היה קצת נאיבי מצידנו לצפות לזה, כי זה לא שכמו שלכל הילדים עם אוטיזם אין גן אחד שמסביר למה לכולם יש אוטיזם, ככה לא יהיה מדד מוחי שיהיה קשור בצורה אבסולוטית לאוטיזם, לא במבנה המוח וגם לא בפעילות המוח. אני קצת אקפוץ פה על שקפים, אני רק אראה לכם איך נראה המוח פועל. זה מוח פועל במנוחה, אנחנו יודעים היום לעשות הדמיות נורא יפות של שינויים, זה בעצם שינויים בזרימת דם מחומצן, זה קשור לפעילות העצבית, אפשר לעשות את זה במנוחה, אפשר לעשות את זה בתגובה לגירויים שונים, ויש דברים מרתקים ומהממים, תדמיינו כל משימה קוגניטיבית או חברתית שאפשר לעשות, בתוך כמובן מכשיר MRI, זה מצב מאוד מוגבל שבו הבן אדם שוכב בתוך, כן, משהו נורא קלסטרופובי, אבל עדיין עושים שם הרבה תרגילים והרבה, אפשר לשחק משחקים, לפתור כל מיני בעיות. יש הרבה הבדלים שדווחו בספרות, רובם לא מתקשים לחזור עליהם על פני מחקרים, זה הוביל את התחום הזה למצב שכמו שסיפרתי לכם בהתחלה, במקום לעבוד בקבוצות קטנות שסורקים 20-30 נבדקים במעבדה וכל מדען עובד בנפרד, מה שעושים היום, שכאן יש תקווה שבאמת יהיו תשובות יותר מעניינות, זה לאחד את המידע על פני מעבדות. ומה שאתם רואים כאן, זה את אחת היוזמות הכי חשובות במדעי המוח בהקשר של אוטיזם בשנים האחרונות, זה יצירת מאגר מידע משותף עם סריקות של 2,000 נבדקים. וברגע שאנחנו מגיעים למספרים האלה, אפשר להתחיל לחשוב על הנושא הזה בצורה שדיברנו עליה בהקשר של המחקר, של המרכז הלאומי, של לקחת הקבוצה הגדולה הזאת ולחפש שם תתי קבוצות של, עם סוגים שונים של אוטיזם, והתקווה היא שאנחנו נצליח למצוא מדד מוחי או כמה מדדים מוחיים אמינים שיהיו ספציפיים לתתי קבוצות. אם זה יקרה, אז באמת הולך להיות לנו ידית אחיזה על מנגנונים ביולוגיים, על מדדים שאפשר לזהות בהדמיה אולי בגילאים מאוד צעירים ומעידים על הסיכון לאוטיזם, אבל אוטיזם מסוג מסוים, לא אוטיזם באופן כללי. ובזאת אני אסיים, ואנחנו נצא קצת להפסקה, נראה לי שכולם צריכים לברור. בואו נחזור לכאן ב-11:30, והמון תודה.